אין אחר לגמרי, דודי פטימר, חוקר זמר עברי, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב, שרון, מה שלומך? בסדר גמור, מה שלומך אתה? כשאתה רואה את טבלאות השכר, כמובן שאיננו לא צרה כלפי אף אחד, אפשר לומר שאייל גולן ועומר אדם מככבים שם עם מעל 200 אלף שקל למופע ביום העצמאות, ואחר כך כל האומנים הפופולריים הידועים עם 100 ומשהו אלף שקל. ותהיה לבריאות גם קודם. לבריאות בטח, אבל שכחו מישהו, אתה אומר, או מי שהם. כן, לצערי, בעקבות הפרסומים האלה של סכומי העתק שהאמנים הפופולריים מקבלים, אז שוחחתי עם כל מיני אמנים ותיקים, שחלקם ביקשו לא לציין את שמותיהם, והם טוענים שכביכול שכחו אותם, הם רוצים חלקם להופיע, אפילו חלקם בחינם, למרות שלדעתי זה אסור לתת לאמן להופיע בחינם כמובן, להופיע בסכום ממש זעום על הבמות עם השירים המקוריים שלהם, אמנים שיצבו את הפסקול שלנו, ולמעשה הם נתקלים בשלילה. למה? כי הם לא מעניינים, לא רלוונטיים, זה מה שהם טוענים שאומרים להם, ומה שיותר צורם להם זה שלמעשה כל הזמן בבימות עצמאות יש הרי את המופע המרכזי, ולפי זה יש מופע חימום, בדרך כלל נותנים לכל מיני זמרי קאברים לבצע את השירים, קלאסיקות ישראליות. עכשיו אומרים, למה זמר צעיר, אנונימי, צריך לבצע את הקלאסיקה שלי, כשאני מוכן להופיע על הבמה, אבל לא נותנים לי. זה די צרם לי. הרבה תסכול אתה שומע שם. כן, הרבה מאוד. אסתי קצי, זמרת ומורה לפיתוח קול, שלום. בוקר טוב, שרון. אני מניח שומעת את דודי ומעננת בראש. אני לא מעננת, תשמע, דודי הוא בחור אציל נפש שעושה כאן מפעל חיים אדיר, אבל אני רוצה להגיד משהו. תראה, זה לא חדש, כל שנה אנחנו שומעים וקוראים והסכומים מטורפים. בואו נדבר רגע על תרבות לאורך כל השנה. קח את ה-200 אלף שקל האלה בלי לפגוע באף אחד. תעשה אותם 100 אלף שקל, שזה גם מטורף לגמרי. 100 אלף שקל נוספים תפרנס קהילה שלמה, יישוב קהילתי שלם, אני מתכוונת, ותן לו תרבות אחת לחודש. ברמה גבוהה. תארגן לאנשים שיהיה להם לאן לצאת מהבית וליהנות מערב תרבותי. כל זה נעלם מן העין. הכל מתנקז ליום העצמאות או לאירועי קיץ מטורפים. כן, זה דיון אחד, אבל הדיון הספציפי שאנחנו מדברים עכשיו, הדיון הספציפי של האומנים הוותיקים. בדיוק. יש אומנים ותיקים נהדרים שעוד כוחם במותניהם ושיש להם אנרגיה ומרץ מטורפים. ויש אומנים ותיקים שהם קצת פחות, הם קצת יותר כבדים והקצב שלהם משתנה. אז יש כאלה ויש כאלה. אני יכולה להעיד רק על עצמי, אני לא מדברת בשם האומנים, אני חושבת שיש כאן משהו מקולקל מראשיתו. אני בשנה שעברה הופעתי 6 הופעות ביום עצמאות, ערב יום עצמאות ולמחרת, ועשיתי את זה בהצלחה יתרה, והרווחתי המון כסף, והיה כיף. השנה אני הולכת לשני אירועים פרטיים, מרוויחה יפה מאוד, לא מתלוננת, ברוך השם, אתמול מילאתי ערב שלם של ערב שירי אביב בבית דגן, היה מלא, ודווקא אנשים לא מבית דגן, אלא מכל הפריפריה. יש כאלה ויש כאלה. אז יש בעיה עם התזה, אז כנראה שאתם לא עד כדי כך הושלחתם הצידה. יש בעיה, לא הושלחנו, ראשי הרשויות רוצים להיות פופולריים ולעשות לעצמם קולות לבחירות הבאות. אגב, לפני כמה חודשים הייתי בהופעה של אריק סיני, גם אחד הוותיקים, וגם היה מלא בזאפה, אי אפשר היה להשיג כרטיס. יפה. אז הוא עלה על הגל, היו לו הרבה שנים פחות טובות, וברוך השם אני נורא שמחה בשבילו. אני אומרת, ראשי הרשויות ירחיבו קצת, מה שנקרא יגדילו ראש, יגידו אני אעשה גם את זה וגם את זה. אני באה בגדול, אני באה לתת תרבות לתושבים שלי, אני לא רק בערב אחד שקוראים לו ערב עצמאות. אגב, אני גרה ברמת גן, אני רוצה להגיד לך שאנחנו יורדים לכיכר העיר, את מי אני רואה שם? ילדות בנות 12. אתה מבין? הקהל המבוגר מדיר רגליו כי לא נעים לו. לא מדברים גם אליו, גם אליו, לא רק אליו, אלא גם אליו. אז רדע, דודי, מצד, אם אנחנו לוקחים את מה שאסתי אומרת כאן בחשבון, אז זה לא הכל שחור. לא, לא הכל שחור. כמובן שלא הכל שחור. רק פשוט צריך לשים יותר דגש גם על האמנים האלה, שחלקם לא זוכים, לא יודע, לעשות את העניין הזה של להופיע בפני קהל ביום עצמאות. גם זה עניין של יוזמה אישית, אסתי, כפי שאני מכיר אותה ואוהב אותה, יוזמת המון המון המון. וזה מודל למשל, אבל יש אמנים שאין להם את הכישרון הזה, אתה יודע, ליזום הופעות, להתחיל להשקיע בדברים האלה. ואני אתן עוד דוגמה קטנה לפני שקוטעים אותי. ראיתי בפייסבוק את אשתו של ישראל גוריון, מיקי גוריון, פרסמה בפייסבוק פוסט לפני איזה שבוע ככה, ש
ומה שהוא עושה עשה בתקופת השיא שלו בשנה אחת, אלה האמנים עושים בהופעה אחת, הופעה אחת. אז כאילו העניין הזה פה זה למה לא לתת יותר במה, יותר אופציות להתפרנס לאמנים האלה דווקא ביום העצמאות, שזה כביכול החג הכי לאומי, הכי ישראלי שלנו, ושם דווקא יש מקום לקלאסיקות הישראליות. אז אולי הקריאה צריכה להיות כאן לראשי רשויות, אלה שיש להם כסף ויכולים לקחת את האומנים שלה ביוקר, במקום חימום של רק של אפרוחי הרשות המקומית, שגם זה חשוב אגב, לכולנו יש ילדים שגדלים ומופיעים שם ואנחנו מעודדים את זה, אפשר לשלב גם אומן ותיק אחד כדי... נכון? שילוב בין דורי. שילוב מנצח, בין דורי. זה האידיאל. לגעת בכולם, לתת מענה לכולם, להראות את הקהילתיות ביחד, זה כל כך יפה יכול להיות. לגמרי. טוב, אז הנה, הקריאה יוצאת מכאן. נקווה שעוד השנה יהיו כאלה שיקחו אותה לתשומת ליבם. אסתר כץ, דודי פטימר, תודה רבה לשניכם. תודה רבה, יום נעים, שבוע טוב, ביי ביי. יום טוב, שבוע טוב.